שומע אותי? שומע אותי? שומע, אתה שומע אותי? כן, שומע אותך, דבר עוד פעם? שומע אותי? כן. מעולה. אתה נקטע, לא? מה? שומע רציף? לא, שומע נקטע קצת, אבל זה בסדר. בסדר, שומע אותי? כן. דבר, אוקיי, בסדר. הגו פרו מאחורה צריך להפעיל? הפעלתי. אתה קצת מסתיר אותו, אבל לא נורא. אוקיי, שנייה, אני אעשה... אוקיי. אוקיי. סגורה? אוקיי. עד שלי שתי הדלתות סגורות. בסדר, לימיט מפ צ'ארט, טמפרטורה 20 24 1 ועוד 1.6 זה 25.7. אוקיי. אוקיי, אנחנו מוכנים להמראה. אוקיי. ראשון, בראבו דלתא פוקס, ממריאים מהליפורט, מישהו בהקפה? ראשון בראבו דלתא פוקס, ממריא מהליפורט, מישהו בהקפה? בואו עבוד דלתא פוקס, בוקר טוב. בואו דלתא פוקס, בוקר טוב. בוקר טוב, אני המראתי מראשון לכיוון צפון. בואו דלתא פוקס, תפס 1200 לתליונה לפי 1021. 1200 תליונה, 1021, בואו דלתא פוקס. גובה 600, אתה רואה את הגובה? המסוק מאוזן, אני מטפס 1200 תליון, אז זה הפינה הזאת.
אני מעביר תדר 124 שזה תדדו. פלמחים? לא, פלמחים זה 135. הפרשר שלי הוא בירוק, אני יכול לסגור קצת, לחכך. מסוק בסדר, הנוריות בסדר. מסוק רגוע, נראה מאוזן מאוד, מאוד נעים. אוי, תראה את היכטה המפלצת הזאת, אתה זוכר? קראת עליה? כן, כן, כן. אוקראיני. אוקיי, אני מטפס יפה. בראבו דלטה פוקס, 1200 תליונה. נשמע. עברתי שדה דוב. אנחנו אלף שתיים. שדה דוב, בוקר טוב. בראבו דלטה פוקס. בראבו דלטה פוקס. אני 1200 תליונה לכיוון צפון, לכיוון בועת השרון דרום. בראבו דלטה פוקס, מנמיך 400 רגל מערבית לימה לימה, לחץ 1-0-2-1. מנמיך 400 רגל מערבית לימה לימה, לחץ 1-0-2-1, בראבו דלטה פוקס. הרווחת. יורדים ל-400. למה? קיבלת מתנה? למה? מה? יותר נמוך, יותר טוב. כן? אף אחד לא שומע אותנו, נכון? בשיחה בינינו. לא, שומעים, זה מוקלט, אבל זה בסדר. לא, אף אחד לא שומע אותנו בחוץ. אני אומר, הרווחת שאתה יכול לראות תל אביב, בכיף. מהירות שלי 100. קצב נחיתה 500 רגל בדקה. אני יכול לבוא חליד היכטה. זה בסדר לי בלול בזה. איך הצילום מטורף. אני צריך לדווח למערבית ללימה לימה שאני ב-400. לימה לימה זה כל בו שלום. לימה לימה מה? כל בו שלום? כן. למה? למה מישהו יושב? אה? למה שיושב? לא שומע. יש מישהו יושב שם בכל בו שלום? לא, יש שם אנטנה. יכול להגביר את הקצב, אה? וואי, יש לך פה זה, מדהים. אנחנו יורדים קצת, אני מיישר את המסוק קצת הורי, הוא קצת סטה. למה זה? עברתי אותו עם הרגל? לא, רוחות. כל הזמן אתה צריך לאזן אותו עם הרגל. אוקיי, יש זמן רגוע, אנחנו... מהירות מאוד מאוד נמוכה, אני אגביר את המהירות קצת. למה? להוריד? אוקיי. אני צריך לרדת לגובה 400 מערבית ללימה לימה. נמשיך לרדת. 400, אתה יורד מ-400. אני עכשיו 600, אני יורד, יורד. יש לך את היכטה משמאל, תראה איזה יכטה. המצלמה שלי מצלמת את זה? 400 מערבית ליפו, בראבו דלטה פוקס. בראבו דלטה פוקס, מה 400 מערבית שבעים? 400 מערבית שפעים, בראבו דלטה פוקס. למה, תראה כמה מדינות שטו לידה לראות אותה. ברור, מה? מי לא רוצה לראות את המקורות? היא עולה 450 מיליון דולר, זה מה שכתוב היה בעיתון. צריך לכוון את המסוק עם הרגליים כל הזמן, אני מיישר את המסוק. הרגליים משפיעות על האחורי, כן? על הרוטור הזה? כן, על הזנב. זה היד, זה יד שמאל, זו יד שמפעילה את הזווית של הרוטור ובעצם גורמת לפיתול ולעילוי. יד שמאל, כן, אני חייב להיות איתה, כי אם יש לך סדר נחיתת חירום, אני חייב להוריד את זה למטה בתוך איזושהי שנייה. אתה רואה ששומעים יותר טוב עכשיו, כי קודם היה רעשים, הוא אמר שיש בעיה בקשר. עבר את המסלול הזה פעם? מה? עבר את המסלול הזה, נכון? אם אני מכיר? כן. בטח. את המסלול הזה? אסור לך לטוס מעל העיר. אסור לי לטוס מעל העיר. רק טייסים מסחריים יכולים, וגם מרשם מיוחד, וכמובן משטרה. רואה את נמל תעופה שדה דוב, היא יושבת פה עכשיו מולנו. איילת, כמו שאמרתי לך.